פרק כ"ד, פסוק, פסוק, י"ח, תודה רבה. ומכה נפש בהמה ישלמנה, נפש תחת נפש, ואיש כי ייתן מום בעמיתו, כאשר עשה כן יעשה לו. שבר תחת שבר, העין תחת עין, שן תחת שן. כאשר ייתן מום באדם, כן יינתן בו. אגב, ניסים טוען שהמזגן עובד. הוא אומר שאם לא יודעים, אז שמישהו ילך ללמוד אצלו ויהיה אחראי באופן קבוע. עזוב, אז מישהו יתנדב ללכת לניסים וללמוד מנוח מפעילים את המזגן, שסוף סוף נצא מן הגהינם הזה. עכשיו, ומכה בהמה ישלמנה, ומכה אדם יומת. טוב, אז התחלנו לדון בשאלה כיצד מבינים את הפסוקים האלה, שהרי יש פה סתירה בולטת בין התורה שבכתב לתורה שבעל פה בעניין זה. שהתורה שבכתב אומרת, כאשר ייתן מום באדם, כן יינתן בו. אין לך דבר יותר פשוט מזה. אדם מוציא את העין של חברו, אז יש בתוך בית הדין כפית מיוחדת לעניין הזה, להוציא את העין של מי שהוציא את העין של חברו. נכון? ככה צריך להיות. אבל חז"ל אמרו לא כך. הביאו ראיות, הוכחות, מהכתובים, שלא ייתכן לומר שעין תחת עין זה כפשוטו, אלא הכוונה שישלם את דמי עינו. אתה ישלם כסף. איך מחשבים? זה בפני עצמו עוד דיון. אבל לא ייתכן שזה יעשה אקט כל כך ברברי, שיוציאו לו את העין, אלא הכוונה שישלם כסף לדבר הזה. בין במזיד, בין בשוגג. ההלכה לא הבחינה בין שוגג למזיד בדבר הזה. כן. אני יודע, אני יודע, אני יודע. עכשיו, לא הצלחת, נכון? נפתוח את זה. לא הצלחת להפעיל את המזגן? לא, אני אומר לך שהוא ניגש אליו. כן, בסדר. לא, זה פשוט בלתי נסבל הדבר הזה. יש פה מזגן, וכו'. אמרו לי, רק אל תגיד את זה באינטרנט שיתרמו מזגנים, כי אז יבואו 80 מזגנים. כן. טוב. אז אם כך, יש מגמה אצל חלק, בחלק מהספרות הדתית, לומר ש... זה בטוח שפשט הכתוב זה מה שחז"ל אמרו. כלומר, ללא כל ספק, כוונת התורה לא הייתה שיוציאו את העין. עכשיו, נאמר שהשתכנעתי. נאמר. נאמר שההוכחות הן באמת הוכחות. עדיין תישאל השאלה, אז למה הכתוב כתב את זה ככה? בסדר? אז לצורך ביאור העניין, אני מזמין... את עצמנו לקרוא בספר מורה נבוכים להרמב״ם. זה מה שאכילונו בו שלשום. בחלק שלישי, בפרק מ"א. אני קורא. המצוות אשר כללתן הקבוצה השישית. הקבוצה השישית של המצוות, מתוך כמה קבוצות? 14 קבוצות של מצוות. אומר הרמב״ם, המצוות אשר כללתן הקבוצה השישית הן העונשין. יש כמה מקומות, התורה מצווה להעניש. זה לא צריך להסביר למה, ותועלתן באופן כללי ידוע. כלומר, וכבר הזכרנו, זה מה שנקרא ההרתעה. אדם... בא להרתיע. אבל, פירוטן, ודין כל מקרה לא רגיל שנאמר בהן, שמע אותם. עכשיו יש פה עיקרון שהרמב״ם הולך להסביר בעונשים. עשה עונש כל פושע נגד זולתו באופן כללי שיעשה בו כאשר עשה, בשווה. אם פגע בגוף, פוגעים בגופו, ואם פגע בממון, פוגעים בממונו.
ויש לבעל הממון למחול ולסלוח. אבל הרוצח, דווקא מחמת חומר פשעו אינו נסלח לו כלל, ואין לוקחים ממנו כופר. ולארץ לא יחופר לדם אשר שופח בה, כי אם בדם שופחו. ולפיכך, אפילו נתקיים הנהרג שעה או ימים, כלומר הנרצח, או הנהרג, עדיין חי, והוא מדבר, ודעתו נכונה עליו ואמר, הניחו להורגי, כבר מחלתי לו וסלחתי לו. אין שומעים לו, אלא נפש תחת נפש בהכרח. תוך שוויון, קטן וגדול, עבד ובן חורין, חכם ושחל, כי אין בכל פשעי האדם יותר חמורה מזו. ומי שישחית עבר, לא הרג, ישחית עבר. מאבדים לו כמותו. כאשר ייתן מום באדם, כן יינתן בו. מאיפה הביטוי? מפה, ויקרא כף דלת, פסוק כף ג' וכף. אם כן, איך הרמב״ם מבין את הפסוק? כיבשו אותו. האם הרמב״ם לא היה אורתודוקסי? הרי הוא יודע שההלכה היא, וכך הוא פסק בעצמו, בהלכות חובל ומזיק, שמי שמוציא את העין של חברו משלם. בטח יש שם המשך. בוא נבדוק. ואל תטריד את מחשבתך במה שאנו עונשין כאן בתשלומין. אל תקשי קושיות כאלה. אותי זה דווקא מטריד, אבל הרמב"ם אומר, אל תטריד את עצמך, מה אני אעשה? כי הכוונה עתה, כלומר בספר מורה נבוכים, לתת טעם למקראות, לא ליתן טעמים לתורה שבעל פה. כלומר, אומר הרמב"ם, באתי להסביר לך את הפסוקים. לא באתי להסביר לך את ההלכה. ופה יש דבר מאוד חשוב. אנחנו מבינים שלפי הרמב"ם, ההלכה אינה נלמדת מן הפסוק. אלא מאיפה לומדים הלכה? מהמסורת. עד איפה זה מגיע? עד משה רבנו. כלומר, כשמקרה כזה, כשהיו שואלים את משה רבנו, תגיד, רבנו משה, מה ההלכה אם אחד הוציא אל החברו את העין? מה משה היה עונה? ממון. שלמו. אבל כשמשה כתב בתורה, כתב עין תחת עין, והכוונה היא להוציא לו את העין. ברור? זה מה שכתוב. אל תטריד את מחשבתך במה שאנו עונשים כאן בתשלומים, כי הכוונה אתה לתת טעם למקראות, לא ליתן טעמים לתורה שבעל פה. אני מנסה להסביר מה לא ברור לי. מה לא ברור לך? זה שיש שתי גישות, לא שתי גישות, זה שתי תורות. כן. אם הרמב"ם אומר, ככה הסבר, ככה צריך, אז אם אני מסביר שאני בא במורים, אני יכול ללכת להסביר לך מה ההיגיון שעומד מאחורי הדברים, זה דבר אחד. אבל זה לא מה שקורה. למה? הבנתי אותך. הוא מסביר לך מה הפסוק אומר. מה ההיגיון של הפסוק? הפסוק אומר שצריך להוציא את העין של מי שעשה את זה. אבל אם בשורה האחרונה, מבחן התוצאה, זה לא מה שאתה עושה, אלא משהו אחר. אז מה הבנו? אז יש פה איזה הנחת יסוד של הרמב״ם שהוא אותה, הוא לא מסביר. נכון? יש איזה הנחה מאחורי ההפרש. מיד זה זועק לשמיים. אם כך, מדוע בכלל ניתנה לנו תורה שבכתב, שאין לה כל מימוש הלכה למעשה, בשביל מה זה נכתב בכלל? בסדר? זאת השאלה שמתבקשת. כן, בבקשה. אתה אומר משהו שאפשרי. אתה אומר ככה. במהות זה עין, במציאות זה כסף. זה מה שאתה אומר. זה לא לגמרי, זה קצת סותר, אבל לא לגמרי. נגיד ככה, יש אפילו הלכה מעניינת. אולי ככה נרחיב קצת, זה הרב זווין בספר, יש לו ספר על חקר ההלכה. לא זוכר בדיוק את השם של הספר, לא משנה. יש דין של קנס ודין של ממון. כלומר, יש תשלומים שהתורה מגדירה אותם כקנס, יש תשלומים שהתורה מגדירה אותם כממון. למשל, אדם גנב מחברו. כמה הוא צריך לשלם? כפול. הקרן עצמה, זה נקרא ממון. התוספת, זה שהתורה אומרת לו לשלם פי שניים, זה קנס. זאת אומרת, התשלום שהוא משלם מחולק בעצם לשני סוגי תשלומים. התשלום הראשון הוא ממון, התשלום השני הוא קנס.
עכשיו, יש לנו כלל. מי שמודה שהוא חייב ממון, לא, משלם. אם אני מודה בממון, חייב לשלם. כלומר, אני בא ואני אומר, אני חייב ליוסי 100 שקל. בא יוסי לבית המשפט, שמעתם? הוא אמר שהוא חייב לי. מה אומר בית המשפט? שלם, אתה הודית. הוא מודה בממון, חייב. מה? לא, הוא אומר, אני חייב לו. לא משנה למה, לא בגלל שגנפתי. בא מישהו ואומר, אני חייב ליוסי 100 שקל, מכריז בפני עדים, אני חייב ליוסי 100 שקל. מכאן ואילך, ההודעה הזאת הופכת להיות חיוב. לא משנה מה הרקע של האמירה הזאת. מה שקרה, יש אפילו קניין אודיטה, קניין על ידי הודעה. אבל אם אדם מודה בכנס, פטור. כלומר, הוא אומר, אני חייב ליוסי 100 שקל על, למשל, על כנס שאני חייב לו, ואף אחד לא ידע את זה, פטור. נפקא מינה למה? אם אדם מודה שהוא גנב, אז הוא ישלם את הקרן, הוא לא ישלם את הכפל. לפני שנתפס, כן, אדם אומר, אף אחד לא ידע שהוא גנב, לא ראו את זה. הוא בא יום אחד אומר, תשמע, אני באמת לא בסדר, אני גנבתי ממך. הוא אומר את זה בפני עדים. עכשיו, האם אני גנב, יכול לתבוע ממנו את הכפל? תשובה, לא. יכול לתבוע ממנו את הקרן, לא יכול לתבוע את הכפל. כלומר, העיקרון הוא, מודה בממון חייב, מודה בכנס, פטור. עד כאן ברור העיקרון? עכשיו, מה? זה מה שאני אמרתי. הוא יהיה חייב ממון, הוא יהיה פטור מהכנס. מה כל כך מסובך? זה בדיוק כמו שאני אמרתי. עכשיו, יבוא, השאלה היא ככה. התשלום שאדם משלם על הוצאת עינו של חברו. האם התשלום הזה הוא ממון או כנס? הרמב״ם פסק שזה ממון. הרמב״ם פסק שהתשלום שאני משלם על העין של חברי זה ממון, לא כנס. יוצא לפי זה שאם אדם יודע שהוא הוציא את העין של חברו, יחייב, נכון? יחייב לשלם. והרמב״ם פסק שמי שמודה שהוא מוציא את העין של חברו, פטור. הסתירה פה ברורה, נכון? שמצד אחד הוא אומר שתשלום על העין זה ממון, מצד שני הוא אומר שמי שמודה שעשה את זה, פטור. לא, פטור משלם שום דבר. נגיד שעין עולה 30,000 שקל, בא האדם אומר, אני הוצאתי את העין של פלוני. אף אחד לא ידע, לא ידע מי הוציא את העין. הוא אומר, אני הוצאתי. אומר, הרמב״ם פטור. לכאורה זה מוזר. אם זה היה כנס, אני מבין שאתה פותר. אבל אם זה ממון, למה אתה פותר? עד כאן ברורה השאלה? מה? השאלה שלי חוזרת, אז הרב אמר, מה לא ברור? עכשיו ברור לי מה לא ברור. כאשר אדם מודה בממון שהוא חייב לחברו 100 שקל, צריך לתת לו, אז אין עוררי. כאשר אדם מודה למשל בגניבה, בא לחברו ואומר לו, שמע, גנבתי ממך 100 שקל, את הקרן הוא חייב להחזיר. נכון. נכון. השאר הוא לא צריך להחזיר. אז הבנת את השאלה שלי. זה שאלה אחרת אגב מהשאלה הקודם שלך, אבל עכשיו זה השאלה, אתה עכשיו בעצם חוזר על השאלה ש... השאלה מציג עכשיו לכאורה, שבא אדם ואומר, פגעתי בעינו של חברי, לא צריך לשלם גם את הקרן, זה ודאי לא. כנס הוא לא צריך לשלם, תקרן הוא ודאי צריך לשלם. יש, אין, בהוצאת עין, אין, לא, אין, פה, אין כפל. יש תשלום אחד. התשלום הזה הוא העלות של העין. נגיד ש... אז נגיד שעשינו הערכה כמה שווה העין, נגיד 30,000 שקל. כן? עכשיו, וזה הרמב״ם קרא לזה ממון. מצד שני הוא אומר שמי שמודה, פטור. זה סתירה פנימית. הרי רק במודה בכנס פטור ולא במודה בממון. עד כאן ברורה השאלה? אז הבנת שזאת הייתה שאלה? יפה. הרב זווין שואל את השאלה הזו. עונה הרב זווין פשוט מאוד. נכון שזה ממון, אבל זה ממון במקום עינו של המוציא. נכון? זה ממון במקום עינו של המזיק. ומאחר ואין אדם רשאי לחבול בגופו, יש הלכה נוספת, מאחר ואין אדם רשאי לחבול בגופו, כשהוא מודה שהוא הוציא את העין של חברו, זה כאילו שהוא מודה שצריך לחבול בעינו. למרות שהתורה אמירה את זה לכסף. הבנתם? רגע, רגע, הבנת את מה שאני אמרתי? זאת אומרת, שאף על פי שזה ממון, אבל זה ממון שבא תחת עינו של המזיק. ומאחר ואין אדם רשאי לחבול בגופו, זה הלכה נוספת, לפי זה יהיה פטור. זה ההסבר של הרב זווין. עד כאן מובן? עכשיו, זה מראה עד כמה הממד של ה... החלפה של ההמרה פה הוא בולט עד כדי כך שיש לו השפעה על ההלכה. בסדר? מה אתה אומר? ודאי שהוא חובל בגופו. לא חובל בגופו, זה במקום. אז זה במקום? מה? אבל אם אדם מודה שהוא חייב
מי שלא מודה, זה כבר לא עסק שלו, זה הבית דין צריך להוציא לו. כן, אז בניה צריך להוציא לו ולהמיר את זה לממון. זאת אומרת, במקום להוציא, כאילו, היה ראוי שנוציא לך את העין, אבל תן ממון במקום. לא ישלם כלום בסוף? ודאי שישלם. אם זה לא בהודעה אלא בעדים, ודאי שישלם. אבל אני אגיד אני מודה. אז השאלה אם מודה ואחרי זה באו עדים. לא פשוט. יש דינים על זה. מודה ואחרי זה באו עדים, לפני שבאו עדים, אם יש עדים, אין עדים. לא, סתם נזק בינו לבינו. לא, רגע, מה, דפק לו את האוטו? לא. לא, על מה אתה מדבר? על להוציא לו עין. לא הוציא את העין, הוא יודע. בשתיהם ביחד לבד. כן, יודע. יודע, לא. הרי סליחה, יש לו מיגו, הוא גם יכול גם לא להודות, מה אכפת? ממילא אין עדים. בסדר. לא, עכשיו, בשביל מה לא להודות? אני לא מבין אותך. אתה אומר כל אחד יודע, בשביל מה לא להודות? הרי אין עדים, בכל מקרה. יכול לגרור אותו לשבועה. לגרור אותו לשבועה. כן. אז הוא יפיל את השאלה והשבוע... יש לו יותר קל, יודע שעשה... טוב, בסדר, אז מה? בסדר, אז יש לך קושי. בסדר, רבותיי, אני עכשיו לא לומד את כל הנושא הזה. אני רק מביא, הבאתי את זה רק לצורך דבר אחד. רציתי להראות שההלכה מחשיבה את התשלום הזה כהוצאת עינו של המזיק. זה הכל. כל שאר הקושיות זה כשנלמד מסכת בבא קמא פרק החובל. בסדר? אבל רבן, אתה לא יכול להביא איזה משהו, ואז לא, לא, אני רשאי לא להרשות לשאול שאלות שהן לא צורך, הצורך שבגללו הבאתי את הנושא. בסדר? אוקיי, זה כמו שאני אגיד, למשל, דגל ישראל הוא כחול לבן, ואז מישהו ישאל, תגיד, איך מייצרים צבע כחול? אבל זה לא הנושא. אז אני רשאי לא להתייחס לשאלה, אוקיי? אוקיי, הלאה. מה הבעיה שלך? מה השאלה? לא מבין את המהלך. אתה אומר, אני לא מבין את המהלך, זו אמירה יפה, אבל זאת לא שאלה. מה השאלה? לא הבנתי את הנקודה הזאת של הרמב"ם, איך הופך את זה ממון לגנז, ממון לחיוב, וכל הסיפור הזה... בסדר, בסדר. הבנתי שאתה לא תפסת, מה השאלה? אם אני יכול לחזור? כן, אני יכול לחזור, תודה. פשוט לא הבנתי שזה מה שאתה רוצה. הלאה. אז בוא אני אסביר עוד פעם. אמרנו ש... יש פה הפרש בין התורה שבכתב לתורה שבעל פה, נכון? התורה שבכתב אמרה לפגוע בעינו של המזיק. התורה שבעל פה אמרה לתת תשלום. עכשיו, מה שאבישי אמר, שבעצם אין פה סתירה. אני הולך בינתיים בכיוון של אבישי. אבישי אומר, התורה דיברה על העיקרון, והתורה שבעל פה על המימוש. זאת אומרת, העיקרון הוא שראוי היה שיוציאו מן האדם את העין, אבל משיקולים נוספים, התורה המירה את זה לממון. בסדר? עד כאן ברור. יוצא לפי זה שכאשר האדם משלם את הממון הזה, בעצם מה הוא משלם? את עינו. כלומר, לא את עינו של הניזק, אלא את עינו של המזיק. ככה זה יוצא. נכון? כן, בסדר. עד כי עכשיו שיש גם דעה בתנאים, שכשמודדים את השווי של העין, לא מודדים את השווי של העין של הנפגע, אלא מודדים את השווי של העין של הפוגע. עד כדי כך. אמנם לא ככה הלכה, אבל יש דעה כזאת. זה בדיוק מה שאני אמרתי. תודה שאתה חוזר על דבריי. אבל אומרים שזה לא קשור, שגם מי שאומר שהעין של הניזק, אז זה לא לעניין הזה. כן? מי אמר לך את זה? הרמב"ם חושב אחרת. טוב, עכשיו רגע, בואו נחזור לעניין. אז עכשיו זה ברור? זאת אומרת שכאשר אני משלם, בעצם הפוגע... כשהוא משלם, משלם את דמי עין, עין עצמו, לא את העין, העין של הניזוק, למרות שהשומה אולי נעשית בעין של הניזוק. כן. הוא יכול לשלם בעין? לא. אתה שואל שאלה אחרת. התשובה לשאלתך היא לא, אבל אני לא רוצה להתייחס אליה, אפילו לא לחזור אליה עכשיו, כי אני עכשיו באמצע להסביר משהו לחיים. וזה מן הסתם מעניין את כולם, אז תן לי. בסדר? הוא אומר שזה מספיק מסובך לא ככה. בסדר? זאת אומרת, זה כאשר. אם אתם תפריעו לי, אני כל פעם אחזור. כן. שכאשר המזיק משלם, הוא משלם כביכול במקום עינו. יוצא לפי זה שאנחנו צריכים להתייחס אל התשלום הזה, בעצם עם כל ההשלכות שיש להוצאת עינו של המזיק. עד כאן ברור? זאת אומרת, אם התשלום הזה הוא בעצם עין, זאת אומרת שאנחנו נדון בתשלום הזה כמו כל הדינים של הוצאת עין. זאת אומרת שהרי אדם אסור לו, אדם אינו רשאי לחבול בגופו, נכון? זאת אומרת שברגע שהוא משלם את זה, הוא באיזשהו מקום פוגע בעצמו.
כי זה כאילו שהוא מוציא את עינו. ולכן, אם הוא מודה שהוא הוציא את העין, יהיה פטור. הבנת? למרות שזה ממון ולא כנס. עכשיו הבנת? יופי. עכשיו אתם יכולים לשאול 1,000 שאלות. לא הבנתי מה שאתה אומר. אתה רואה, זה התור שלי עכשיו, לא לידי. נו, מה הבעיה? מה אמרת? אתה עושה את השלכות, אתה עושה את השלכות, כן, הקורבן הוא במקום האדם, נו אז מה? בסדר, זה לא, יש הרבה דברים כאלה בתורה, שאנחנו אומרים זה, תחת זה. נכון? פה אני לא יכול לומר זה תחת זה, כי אסור לפגוע, ואז בגלל זה יפתור. נכון. עכשיו, כן, מה אתה רוצה עכשיו? הוא אמר שהוא לא משלם, בגלל שהודה, אדם שהודה, הוא לא משלם, בגלל שאסור לאכול את עצמו, והוא משלם כאילו זה חובת בעצמו. נכון. בדינים של אדם ששכר בן אדם לעבודה מסוימת, צריך שיהיה לו בו ביום, נכון? נכון. כי אליו הוא נושא את נפשו. נכון. אני רוצה שגם שם, עצם שכסף זה נפש, נכון? נכון. אז לעולם שלו יש שלם. כי מגעגעים הוא יקב במזיד, וגם זה שלא יש לו אף פעם, כי הוא חובר בעצמו. אתה צודק. אתה צודק. באופן מוחלט, כל כסף הוא סוג של נפש. לכן זה גם נקרא דמים. אלא שהתורה עשתה הבחנה בין דמים לדמים. כמו שגם בשחיטה יש לך דם הנפש ויש לך דם האיברים. נכון? שדם, מי שאוכל דם הנפש חייב קרת, מי שאוכל דם הפורש מהאיברים חייב רק בלב. בסדר. אז גם פה יש מדרגות בתוך הנפש. כן. אמרת כל השאלות. שאל כל השאלות, יאללה. כל שאלות שיש לך בעולם שאל. לא, רק בקשר הזה. מבחינת זה לא מסתדר, מבחינת ההיגיון. למה? התורה הגיונית. דבר כזה בגלל שאדם יודע שהוא הוציא, בגלל שהפכנו את העין שלו שהוא המזיק, בסוף יצא בשורה תחתונה, הנזק לא קיבל כלום. והמזיק יצא ידוע... רגע, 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 רגע. מה שאתה אומר, זה לא לגמרי מדויק, שהנזק לא קיבל כלום. הוא לא יקבל דמי נזק. אבל צער, ריפוי, שבט, בושת, יקבל. בסדר, זה יכול להיות מיליונים. זה יכול להיות מיליונים. בכל מקרה, אתה חושב שהכסף והנזק כן, שהוא מקבל תשלום מנזק, כן ינחם? לא, גם לא. אז מה? מה הנזק כנזק? המזיק? אתה יכול לשאול על כל דין מודה בכנס. כן, כן. כנס, אבל לא תקר. ומי אמר בכלל שזה כל כך הגיוני שיש עלות לעין? בסדר, אז התורה לא תמיד חייבה, מה נעשה? טוב, אתה שואל האם יש נפקא מינה אם זה מזיק בשוגג או מזיק במזיד. כן, שאלה זו נדמה לי נשאלה כבר במהלך השיעור היום, והתשובה הייתה שאין נפקא מינה, שאין נפקא מינה. כן, בבקשה. לגבי הוצאת עינו של עיוור. כן, נגיד, עיוור פגע בעינו של חברו. האם בריא שפגע בעינו של עיוור? אז הוא משלם. הוא משלם כמה שזה שווה. כמה ששווה העין של עיוור. מה? לפי רבי אליעזר כן, אבל לא לפי חכמים. לפי חכמים משלם, וככה הלכה, לפי מה ששווה עינו של העיוור. לא שווה הרבה, שווה קצת. בסדר? מבחינה אסתטית זה שווה, בכל זאת. כן, מה אתה אומר? אם אמרנו שהתורה שבכתב לא מביאה אותה כוונה כמו התורה שבעל פה, אז אתה שואל שאלה אחרת. אתה שואל שאלה יפה. אני אמרתי פעם שתורה שבכתב זה תעודת הזהות של הנצחיות של עם ישראל. מה הקשר בין זה לעין תחת עין? קח את השאלה. תשובה. התורה שבכתב היא ספר מוסר. ספר מוסר. ולכן היא מודיעה לעולם כולו שאלימות לא תישאר בלי תגובה. כאשר עשה, כן יעשה לו. ועכשיו, הדבר הזה נאמר עבור הגויים. שאצל הגויים היה אפשרות
שאדם יפגע בחברו ולא יעשה לו כלום, לכן אומרת התורה, מחאה ברורה, עין תחת עין. לא, זה מה שהם צריכים לשמוע. כלומר, הגויים צריכים לדעת שעין זה תחת עין. שאדם לא יוכל בשעננות לחשוב שהוא יכול לפגוע בחברו ולא יעשה לו כלום. הם קצת מעיינים בתורה שבעל פה, רואים שזה לא... הם לא מעיינים בתורה שבעל פה, כי הם לא לומדים תורה שבעל פה. כי אסור להם ללמוד תורה שבעל פה, תורה שבכתב כן. מובן? עכשיו, יש פה, אומרים בשם הגר"א, אני חושב, עין תחת עין, כלומר, על עין פה, יוד, כף, נון סמך, אותיות כסף. כלומר, יש פה איזה רובד כספי בכתוב עצמו. אכן. כן, עין תחת עין. כן? אז צריך לקחת את האות שבא תחתיה, אחרי עין, האות פה. אחרי האות יוד, כף, אחרי נון סמך, זה אותיות כסף. ככה אומר הגר"א. זה נכון. א', אנחנו עכשיו לא לומדים את הגר"א, לומדים את הרמב״ם. ב', ודאי שהגר"א הוא לא מהווה כאן הוכחה, אלא רמז בעלמא. ג', מה הוא יעשה עם שן תחת שן? בסדר? טוב. בסדר, נו. עכשיו בואו... הגר"א מותר לו ללמד דברים בדרך הרמז. אבל יש הבדל בין דרך הרמז לדרך הפשט, דרך הדרש. בסדר? דרך הסוד. אנחנו לומדים כל פעם ברובד אחר. טוב, אז קודם כל, בואו נסכם בינתיים. הלכנו בינתיים לפי הכיוון של אבישי. כן, מה אתה רוצה? מה קורה ב? אני לא שומע. שהוא לא מודה. אז הוא יהיה חייב. חייב לשלם את הממון. ובכן, עד כאן הלכנו לפי הכיוון של אבישי, שהתורה כאילו רצתה לומר, היה ראוי להוציא לו את העין, למעשה כסף. עד כאן ההסבר הראשון, והוא סביר, הוא באמת נכנס כנראה בכוונת הרמב״ם, וגם אפשר להוכיח במקום אחר ברמב״ם שבאמת זאת כוונתו. אבל אחר כך הרמב״ם מוסיף דבר שני. עם מה שיש לי בדין זה, סברה. אשמיענה בעל פה. מה מתכוון כאן הרמב״ם? הוא אומר, א', אני לא מסביר לך עכשיו תורה שבעל פה, אני עכשיו מסביר לך תורה שבכתב. זה הבנתי. אחרי כן הרמב״ם מוסיף משפט מיותר. יש לי חוץ מזה סברה, אשמיענה בעל פה. יש משהו שאני לא רוצה לכתוב, אומר הרמב״ם, כשאני אפגוש אותך, אני אגיד לך. לא, לא, לא. רגע, רגע. פה כל הספקולציות אפשריות. אז מפרשי הרמב״ם לאורך כל הדורות התחילו לשפוך נחלי דיו כדי להבין למה מתכוון הרמב״ם. יש כאלה שאמרו שהרמב״ם בעצם רוצה לומר שחכמים שינו מן הכתוב בגלל שהם היו כאלה אומנים. ויש כאלה שאמרו שהרמב״ם מתכוון שבית דין רשאי לבחור עם כסף או עין. למרות שזה בניגוד להלכה. ויש כל מיני אפשרויות. בסדר? האמת היא, זה תמוע מאוד, מה התכוון הרמב״ם? יש לנו מזל. לרמב״ם היה בן. כי הרי את זה הוא כתב בשביל התלמיד שלו, אבל התלמיד שלו, רבי יהודה ברבי יוסף, רבי יוסף ורבי יהודה מת, נכון? אבן עקני, שבשבילו נכתב המורה נבוכים. אז, אבל... מה? לא קיבלת ספר? אבל מאז הוא מת. זה היה לפני 700 שנה. לכן, הוא לא פה כדי להסביר לנו מה הרמב״ם אמר לו. יכול להיות שהרמב״ם פגש את רבי יוסף ורבי יהודה, ואמר לו בעל פה את הפירוש. הבעיה היא שרבי יוסף ורבי יהודה לא פה היום. הוא מת. והוא לא כתב. אבל, לרמב״ם היה בן. רבי אברהם, הנגיד, רבינו אברהם, בן הרמב״ם, כתב פירוש על התורה. בפסוק עין תחת עין, הוא כותב כך, בפרשת משפטים, זה מופיע גם בפרשת משפטים. הוא אומר, עין תחת עין פירשו רבותינו שהוא ממון, ויש לזה כמה הוכחות, והוא מביא את ההוכחות של הגמרא ושל רבינו סעדיה גאון וכו' וכו'. אחר כך הוא אומר, ולאבא מרי זצל, הוא כתב את זה אחרי מותו של הרמב״ם, ולאבא מרי זצל פירוש נפלא. מה? הוא כותב זצל, מה אני אעשה? אני לא יכול לזייף את מה שכתב רבי אברהם. לא, לא היה, אבל הוא כתב אותו. מה? זה לא מבין. טוב. ולאבא מרי זצל, פירוש נפלא, ככה הוא אומר, פירוש נפלא, מיישב הכתוב עם הקבלה, דיינו, תורה שבכתב עם תורה שבעל פה,
ואי אפשר לחוטבו לפי שהוא זל, שחשבנו שמשתמש במילה זל, בפעם השנייה, לא, הסתירו. כן, לפי שהוא זל, הסתירו. אומר, הוא כותב לך אם כן רבי אברהם בן הרמב״ם, אני יודע את הפירוש, אני יודע מה רצה אבא שלי לומר, וזה פירוש נפלא, אבל אני לא יכול לכתוב לך אותו, כי הוא הסתיר. מה? הסתירו. אז מה מזל שהיה לו בן שלו? רגע, רגע. לא, אבל יש, אנחנו קצת מתקדמים. למה? הוא אומר שהפירוש של הרמב״ם זה מיישב הכתוב עם הקבלה. זה מתחיל להיות מעניין. כלומר, זה לא מה שאמרו החוקרים שכאילו חז"ל שינו או משהו כזה. יש כוונה אחרת. אחר כך, אבל שאלה היא למה צריך להסתיר. אם זה כזה נפלא, למה אתה מסתיר? לרבי אברהם בן הרמב״ם היה בן, בשם רבי דוד. רבי דוד נגיד, כתב פירוש על התורה לספר שמות, ובפסוק עין תחת עין הוא לא כותב כלום. אז מה נעשה? הלך לאיבוד? לא, לא רבי יהושע נגיד. זה נכון שאצל רבי יהושע נגיד יש משהו, אבל יש דבר יותר מפורש. אתם יודעים איפה? איפה הרמב״ם? הרמב״ם בעצמו כתב את הפירוש הנסתר הזה. כן, הראיתי את זה פעם. אבל מה אני אעשה? אתה, זה אשמתך שאתה כל הזמן נמצא בשיעורים האלה. עכשיו, הפירוש, הרמב״ם כתב אותו באותיות קידוש לבנה במקום אחר. פשוט מאוד, זה פשוט מדהים. אני חושב שפשוט לא שמו לב לזה, אבל הוא כותב את זה, מה אני אעשה? אז למה צריך להגיד להסתיר ולבן שלו? אז זהו, זה גם השאלה, אתה תראה מיד למה. איפה הרמב״ם כתב את זה? במשנה תורה. בהלכות חובד מזיק. חובל ומזיק, פרק ראשון. החובל בחברו חייב לשלם לו חמישה דברים, ואלו הם נזק וצער וריפוי ושבט ובושת וכו' וכו'. נזק כיצד? שאם קטע יד חברו או רגלו, רואים אותו כאילו הוא עבד, נמכר בשוק, כמה יפה וכמה הוא יפה עתה, הוא משלם הפחת שהפחית מדמיו, שנאמר עין תחת עין, מפי השמוע למדו שזה שנאמר תחת לשלם ממון. טוב, זה הלכה פשוטה. עין תחת עין, כוונה ממון. זה שנאמר בתורה, עכשיו הוא מביא את הפירוש של אבישי. זה שנאמר בתורה, כאשר ייתן מום באדם כן יינתן בו, אינו לחבול בזה כמו שחבל בחברו, אלא שהוא ראוי לחסרו עבר או לחבול בו כאשר עשה, ולפיכך משלם נזקו. עכשיו הרמב"ם מביא הוכחה שזה הפירוש, והרי הוא אומר, ולא תיקחו כופר לנפש רוצח. לרוצח בלבד הוא שאין בו כופר, אבל לחסרון איברים או לחבלות יש בו כופר. וכן זה שנאמר בחובל בחברו ומזיקו לא תחוס עיניך, שלא תחוס בתשלומים. שמה תאמר, אני הוא זה ושלא בכוונה חבל בו הרחמנו, וכך נאמר לא תחוס עיניך. ומניין ש... זה שנאמר באיברים עין תחת עין תשלומים הוא, שנאמר בו חבורה תחת חבורה, ובפירוש נאמר כי יקי איש את רעהו באבן או באגרוף, רק שבטו ייתן ורפו ירפא, הלמדת שתחת שנאמר בחבורה תשלומים, והוא עדין לתחת, לתחת האמור בעין ובשאר איברים. בסדר, אז בינתיים זה כל ההוכחות המפורסמות, זה מתאים לפירוש הראשון של הרמב״ם במה שקראנו במורה נבוכים. ואחר כך הרמב״ם מוסיף. ואף על פי שדברים אלו נראים מעניין תורה שבכתב וכולי, כלומר זה נראים, שאם אתה משווה בין הפסוקים אתה מוכרח להגיע למסקנה שצריך לשלם כסף, וכולן מפורשים הן מפי משה רבנו מהר סיני, כלומר שמענו מפי משה שכך הדין, כולן הלכה למעשה הן בידינו, וכזה ראו אבותינו דנים. איפה ראו אבותינו דנים ככה? בבית דינו של יהושע, ובבית דינו של שמואל הרמתי, ובכל בית דין ובית דין שעמדו ממות משה רבנו ועד עכשיו. מה כותב כאן הרמב״ם? שימו לב טוב טוב. הוא אומר, אף על פי שזה כך וכך, אבל אני רוצה להוסיף לך עוד משהו. לכאורה, המשהו הזה שהוא מוסיף מיותר לגמרי. אם באמת זאת ההלכה, ברור שככה תמיד דנו. אלא מה אומר הרמב״ם? כזה ראו אבותינו דנים בבית דינו של יהושע. הוא הבא דינו של שמואל, ומכאן ואילך. מה חסר פה? בדין של משה.
בעצם מה רומז כאן הרמב״ם? בבדינו של משה הוציאו את העין. רק רגע. בבדינו של משה הוציאו את העין, אבל לדורות ציווה משה לתת ממון. במילים אחרות, לפי הרמב״ם, הכתוב, משמעו של כתוב, זה כפשוטו בימי משה, וכמדרשו לדורות. רגע, זה השאלה שהוא שאל, אמרתי, ועל זה אני אמרתי רק רגע, אבל קודם כל לדעת מה הוא אומר, בסדר? לפי זה, זה עיקרון. זאת אומרת שיש דברים, יש משמעות לפסוק בשעה שהוא נאמר, ויש משמעות לכתוב כפי שהוא בהלכה לדורות. נכון. נכון, הוא לא אומר את זה מפורש. לכן זה מה שאומר רבי אברהם בן הרמב״ם, הוא זל הסתירו. אומר הרמב״ם, יש לי משהו, אבל אני רוצה להגיד לך. אז ברור שאם הרמב״ם יש לו משהו שהוא לא רוצה להגיד, זה חייב להיות רמוז באיזשהו מקום. מה משמעות? שהדין של המקושש פה יהיה אחר מאשר מקום אחר? בוודאי, הרי למשל הדינו של המקושש, הנה דוגמה, אתה מביא את המקושש. הרי המקושש הרגו אותו בבית דין של משה, בניגוד להלכה. נכון? הרי כדי לחייב אדם מיתה, אתה צריך להודיע לו באיזה מוות הוא חייב, אם בסקילה, שריפה, הרג או חנק או איזה עונש. כיוון שלא ידעו, לא פורש מה יעשה לו, יוצא לפי זה שהיה צריך לצאת פטור מן הדין. ברור? אלא שבבית דינו של משה דנים אחרת, אלא לדורות זה אחרת, זה נקרא צורך השעה. זאת אומרת, כל התקופה של משה רבנו היא מהווה איזה מין הוראת שעה אחת גדולה. זה זמן נתינת התורה. בזמן שהתורה ניתנת, יש לה הופעה אחרת מאשר כאשר היא לדורות. אני אביא דוגמה למשל. אחד מ-13 מידות שהתורה נדרשת בהן, זה שני כתובים המכחישים זה את זה, עד שיבוא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם, נכון? זה יוצא לפי זה שאנחנו צריכים כדי לפסוק הלכה אחת, במקרה ההוא, שלוש פסוקים, נכון? יש שני פסוקים שסותרים, השלישי מכריע. אבל בשעה שניתן הפסוק הראשון, עוד לא ניתן הפסוק השני. אז בשעה שניתן הפסוק הראשון, המשמעות ההלכתית, ההלכה למעשה, הייתה כפסוק הראשון. אחר כך ניתן הפסוק השני, באה התורה שבעל פה ומכריע. מובן? זאת אומרת, פה הרמב״ם רומז לנו דבר מאוד בולט, כן? שבימי משה זה כך, לדורות זה כך. האמת היא שהעיקרון הזה, מצאנו אותו גם אצל הנציב מוולוז'ין. אני בערך מצאתי כ-15 מקומות בפירושו של הנציב מוולוז'ין על התורה, שהוא אומר, פירוש הפסוק בימי משה כך ולדורות כך. גם הנציב הבין ככה, כמו הרמב״ם. אפשר להביא גם ראייה שהעיקרון הזה קיים אצל רבי יהושע הנגיד, נינו של הרמב״ם. בן נינו של הרמב״ם, רבי יהושע הנגיד, גם הוא כתב כך, שהפסוקים יש להם משמעות אחת בימי משה, יש להם משמעות אחרת לדורות. גם הרב יהושע הוטנר, בספר אגרות פחד יצחק, כותב במפורש, תורה שבעל פה זה מתחיל עם יהושע. עכשיו, עד כאן ההצגה של הדעה. עכשיו, אתה וחברך שואלים, מניין לו לרמב״ם הדבר הזה? כן, כל אלה שהזכרתי. איך הם יודעים את זה? איך הם לקחו, מאיפה הם לקחו את זה? שיש פירוש אחר לפסוק בימי משה, ולפי התורה שבעל פה לדורות. או מסורת. מה אתה? למה בימי משה זה ככה ולדורות זה אחר? עוד שאלה, למה בימי משה זה ככה ולדורות זה אחרת? טוב, בימי משה זה ככה בגלל שימי משה הם זמן נתינת התורה, זה מין ספירה לא ריאלית. זאת אומרת, כשאתה בימי משה, זה אתה בעולם מוחלט, במדבר, מחוץ להיסטוריה. השם הדברים הם כמו שהם למעלה. אלו, כמו שאבישי אמר, הדברים במהות, ויש דברים בהופעה. אז במהות זה כמו מה שכתוב, וזה מה שקורה במשה. כן, ימי משה הם זמן המהות. כן, הרי בימי משה, הכל משועבד למשה. אין שום דבר אחר. אין שום חכם שיכול לחלוק עליו וכדומה. זאת אומרת, הכל מרוכז באישיות הזאת, וגם החיים הם חיים לא נורמליים. הם חיים תיאורטיים במדבר. אז כמה זה, הדברים כפי שהם במהות, להלכה לדורות, זה משתנה. עכשיו, נשאלת השאלה, מניין לאותם חכמים, לאותה שורה של חכמים שהזכרתי, שזה כך. הבנתי את השאלה שלך, נכון? כן, הבנתי את השאלה שלכם נכון. מניין להם? לומר לכם את האמת? אני לא יודע. או שזה סברה. לא, כי הרמב״ם אומר, יש לי סברה.
הוא אומר, אין לי מסורת בזה. הרמב"ם אומר, יש לי סברה בזה. אז משהו מדעתו הגיע למסקנה הזאת. כן, בבקשה. אגב, זה פותר הרבה מהבעיות שיש לנו עם הקראים. הקראים מתווכחים, איך אתם הרבנים מפרשים את הפסוק כך? הרי אם אנחנו מנתחים את הפסוק רואים את זה אחרת. אנחנו פטורים מכל הוויכוחים האלה. אומרים, אתם צודקים. אין לנו בעיה עם זה, זה ממשה ככה. כן, מה אתה אומר? ודאי, גם ההלכות שיהושע יישם הם ממשה. זה מה שאמרנו, משה מסר לנו בלימוד בעל פה שההלכה לדורות זה שמוציא ממון. רגע, מה שההלכה למשה לסיני, מה נהגו במדבר? מה שנהגו במדבר? אני לא יודע, אחרת, מן הסתם. כן? יפה, יפה. מה שנהגו במדבר, מבחינה מסוימת לא רלוונטי להלכה, כי מה שרלוונטי להלכה זה ברגע שנכנסנו להיסטוריה. מתי נכנסנו להיסטוריה? בימי יהושע. כן. רגע, יש פה כמה שאלות. טוב. בהתייחס לתשובה הקודמת של הרב, הרי למדנו שהתורה שבכתב היא לא תורת מוסר. נכון. אמרנו שהתורה איננה מוסר. זה נכון. אבל יש מה שנקרא מוסר של התורה, משהו אחר. זה ההסתכלות הכוללת של התורה על ההיסטוריה. וזה כן בספר התורה שבכתב. שאלה הבאה, אם בתורת משה עין תחת עין כפשוטו, אם קרא ואדם הוציא שלוש עיניים, מה יעשה לו? תשובה, יוציאו לו שלוש עיניים. לא, לא, הוא הוציא עין של זה ושל זה ושל זה. כן? שלושה אנשים, הוציא להם את העין. איך, מה יעשו לו? כן? אז יוציאו לו שלוש עיניים, במידת האפשר. למה הרמב"ם הסתיר את הפירוש? רגע, רגע, לא, ברור שהוא, למה הוא הסתיר? כי הוא מפחד מהקראים. כלומר, הוא מפחד שהדבר הזה לא יובן נכון. לא, אבל יכולים גם להגיד לו, אם ככה אתה לא מאמין בחז"ל. יכולים לחשוד אותו בזה. זה הכוונה. לכן הוא אומר, דברים כאלה נסביר לאט לאט, בשיעור, בעל פה, באינטרנט, לא ככה כותבים. כן. עכשיו, כן. עכשיו, בכלל, כל השאלות שאתה שואל על אדם שהוציא שלוש עיניים, הגמרא גם שואלת על אדם שיש לו רק עין אחת, והוציא את העין של חברו. יוצא שכשמוצאים לו את העין, אז הוא נהיה עיוור, ובעוד שחברו רק מחוסר עין אחת, אז הנזק יותר גדול, וכו', אז היא לא תחת עין. עוד כמה שאלות כאלה. כן. בבקשה. האם אנחנו אמורים לחזור לתורת משה באיזשהו שלב? תשובה, לא. כלומר, לא לתורת משה, הביטוי לא נכון. אתה שואל האם אנחנו אמורים לחזור למה שהיה בימי משה? תשובה, לא. אנחנו צריכים להגיע ליותר גבוה מזה. ודאי, זה העדן. כן. הרי מדרגת משה זה לא היה המדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות. יש יותר מזה. ירדנו, אבל אנחנו צריכים להגיע ליותר גבוה מזה. כן, בבקשה. לא דווקא. כן, מה אתה אומר? פחד יצחק, הוא זה שם. הביטוי, אני לא זוכר את המילים בדיוק, אבל זה באגרותיו של הפחד יצחק, רבי יצחק קוטנר, הוא אומר שעיקר עניין תורה שבעל פה זה מיהושע ואילך. נכון, כן. כן, בבקשה. עיקר תורה שבעל פה. עיקר תורה שבעל פה. כן. העיקר זה נח ולא... לא אמרתי את זה. אמרתי, אתה חושב אם העיקר זה נח, השאלה עיקר למה? להלכה. התורה שבכתב והנביאים והכתובים לא נכתבו כדי ללמד אותך הלכות. הם נכתבו בשביל מטרות אחרות לגמרי, ואתה רוצה את ההלכה, אתה לומד מהתורה שבעל פה. בסדר? יש פה שאלה נוספת. מה כל כך סודי בפירוש ששלושה דורות של בני הרמב״ם לא דיברו על כך? מה שכל כך סודי, זה שזה נשמע כפיקפוק בתורה שבעל פה של חז"ל. אף על פי שוודאי לא זאת הכוונת הרמב״ם. אבל אפשר להאשים אותו בכך, או ייתכן שגם אם לא יאשימו אותו בכך, אבל ישתמשו בדברי הרמב״ם בצורה לא נכונה, ולכן הוא מסתיר. כן. אז מה עשה כל כך גדול שנשתרחו 3,000 הלכות?
פחות מימי עדו של משה. אם בעצם מה שהיה במדבר לא רלוונטי, עכשיו נכנסים לארץ, אני בהלם מהשאלה. אני אחזור על שאלתך. מה כל כך אסון, אם כך, בזה שנשתקרו 3,000 מלאכות באבלו של משה? הרי העיקר זה מיהושע ואילך. אני פשוט בהלם מהשאלה. ההלכות שמשה לימד, הוא לימד אותם ליישם אותם איפה? במדבר או בארץ? אתם מבינים למה הרמב״ם מסתיר? כי הוא ידע שלא יבינו אותו. אז למה הרב מגלה? לא, אני עכשיו מתחיל להסתייר, יודע מה? לא אמרתי כלום. לא, באמת. אני לא מבין את זה. ההלכות ש... שאני אבין, משה רבנו אמר להם, עין תחת עין פה, עד שנכנסים לארץ, מי שנכנסים לארץ זה אפילו. משה רבנו אמר, עין תחת עין ממון. בסדר? ככה הרמב״ם גם כותב. שקיבלנו ממשה שעין תחת עין זה ממון. בסדר? מה משה עשה כשהביאו לפניו אדם שהוציא את העין, האם הוציא את העין. הבנת את ההבדל? זאת אומרת, משה לימד הלכות לכל הדורות. לכן זה שנשתקחו 3,000 הלכות בימי אבלו של משה זה אסון נורא. בסדר? הוא לימד את זה כאן לעשות בארץ, אבל בחוץ הארץ עושה משהו אחר? נכון. זה מה שכתוב אגב. ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים, כאשר ציווני השם אלוהי, לעשות כן. בקרב הארץ אשר השם אלוהיך מביא אותך שמה לרשתה. כן. תשובה שהרב נתן בקשר לתורת מוסר. כן. התשובה שהרב נתן היא קצת חוקה, לא... לא, אתה צודק, צריך הרחבה. מה זה הכוונה מוסר של התורה? מוסר של התורה, הכוונה שנכון שיש המוסר קודם לתורה, כדי לקבל תורה צריך להיות מוסרי, והתורה, בין היתר, גם חלק מתפקידה זה לתת לך הסתכלות של המוסר האלוהי על ההיסטוריה. זה משהו אחר. זה לא המוסר הראשוני. זה מוסר גבוה יותר. אפשר ללמוד את זה הרבה דברים. לא, אתה יכול ללמוד את זה רק אם כבר קנית את המוסר הרגיל. אם לא קנית את המוסר האנושי הרגיל, אז לימוד התורה יכול להזיק לך. יש מהתורה מוסר שקבלו בתורה. זה כמו שהתורה איננה חוכמה, אבל יש חוכמה בתורה. כן, זה בכלל לא דחוק. בבקשה. לא, זה לא הנושא, דרך ילכום. אני עכשיו באמת לא רוצה לפתוח את הנושא הזה. אני רוצה ללמוד את הפסוקים. כן, בבקשה. היה רמב"ם פחד מזה שיבואו אנשים ואומרו, אני ככה כתוב בתורה, ועובדים אחר, אולי הפסוק הזה או אחר, מוסר זכור או שמור את השבת. זה לא מדבר, הוא תורה. כן, נכון, אפשר. יש כל מיני סיבות למה הרמב"ם חושש. כן. אבל בין היתר הוא פשוט חשש, כי אחרי שמסבירים את דבריו, בכל זאת לא מבינים אותו, אז... טוב. מה? אם עיקר התורה הייתה כתובה למדבר, אז למה הקדוש ברוך הוא לא כתב תורה לאחרי המדבר? למה היה צריך כאילו לתרגם את... אני חוזר על שאלתך, שגם היא אותה, גם היא מהממת אותי השאלה שלך, אני אחזור עליה. אתה שואל, אם הקדוש ברוך הוא כתב את התורה למדבר, אז למה הוא לא כתב תורה בשביל אחרי המדבר? אני פשוט בהלם מהשאלה. אני אמרתי דבר כזה? אמרתי שהתורה שבכתב היא הלכה למעשה במדבר. ולדורות היא לא הלכה למעשה, היא משהו אחר. מה היא כן? זה צריך ללמוד. מה הוא לא כתב? הוא לא כתב תורה לאחר. את התורה שבעל פה. אז אתה לא מבין, סליחה. ההלכות האלה הן לא למדבר. מה שכתוב בתורה, כל ההלכות האלה שכתובות בתורה, הן לדורות. אבל הן הלכות ולא למעשה. זאת אומרת, זה לדורות שעין תחת עין ממש. זאת אומרת, שהיה ראוי להוציא לו. ברור? כלומר, לדורות אנחנו לומדים מזה שכתוב בתורה עין תחת עין, אנחנו לומדים מזה השלכה מעשית. מה השלכה מעשית? המוסר שיש בזה, שהיה ראוי להוציא לו את העין. מובן? עכשיו, מה שלא לדורות, זה היישום הלכה למעשה של הפסוקים האלה. אבל לא שהפסוקים האלה הם חסרי משמעות לדורות. אתה איתי? אוקיי. נראה. אה, נראה, אתם משכנעים אותי שלא הייתי צריך ללמד את זה בכלל. כן. זאת הסיבה גם ש... אה, אתה מתפלא ששאלים שאלות על דבר כזה לחידוש. יש כאלה שאומרים שזה לא חידוש, לא מבינים למה הרמב״ם מסתיר. זאת הסיבה גם שהרמב״ם פירש את כל טעמי המצוות בנוהג העולם שהיה ב... נכון, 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 נכון. טוב, עכשיו,
בואו נמשיך, פסוק כף ב'. משפט אחד יהיה לכם, כגר, כאזרח יהיה, כי אני השם אלוהיכם. טוב, ההלכה הזאת היא נכונה, אבל מה זה תקוע פה? זאת אומרת שהמצוות, ההלכות, מחייבות באותה מידה את היהודי מלידה, כמו מי שהתגייר. האזרח כזה מי שנולד יהודי, כגר זה מי שהצטרף, כן. כן. נכון. אתה שואל מדוע פסוק כף א' חוזר על דברים שכתובים פסוק י' ח', נכון? יש הבדל קטן. נכון. מה ההבדל הקטן? מכה נפש בהמה יש על מנה, וכאן מכה בהמה יש על מנה. נכון. אז יש גמרא על זה, באים ללמוד כל מיני קשים וכו', צריך לדבר רש"י שם. טוב. משפט אחד יהיה לכם, אין פסוק כף ב', משפט אחד יהיה לכם, כגר כאזרח יהיה, כי אני השם אלוהיכם. מה זה תקוע פה? אבל מה אני פה צריך ללמוד כגר כאזרח? זה נכון בכל ההלכות. יכולת להגיד, מצווה להניח תפילין, כגר כאזרח. למה דווקא בדיני תשלומים של, של נזק זה הוזכר? זה יכול להיות מוזכר במקום אחר. אז אני רוצה לענות. אני רוצה גם לענות. מה? מה אני אעשה? עכשיו, התשובה. רגע. שלום כבוד הרב, כבר בתורה שבכתב עצמה יש תופעה של שני כתובים המכחישים, למשל עניין השמיטה, פרשת משפטים, לעומת עניין השביטה, פרשת בהר, הוא מקבל צורה אחרת בספר דברים, שמיטת כספים, אז האם אפשר להתייחס לשוני בין תקופת משה ליהושע כדו-שיח בין התקופות? ודאי. כן? יהויין, אגב, בספרו המצוין של הרב שמואל זעפרני על השמיטה, כתב ספר על השמיטה, חדש עכשיו יצא, אז שם הוא מדבר על זה, על הסתירה בין הפסוקים בעניין השמיטה. כן? ומזה גם הוא מראה חילוקי סברות הלכתיות על יסוד הפרשיות השונות. מראים יפי. טוב, אז למה כתוב כן כגר כאזרח יהיה, כי אני השם אלוהיכם? פשוט מאוד. אנחנו למדנו שהתורה שבכתב מלמדת את הגויים עין תחת עין כפשוטו. נכון? מה? כן, כלומר, לא, אבל זה כך ראוי. ראוי שהאנושות, האלימה, תדע שהאלימות, יש לזה תגובה. עין תחת עין. אז, אבל מה? אם אחד מהגויים מצטרף אלינו, הוא יוצא מכלל זה. לכן, הוזכר דווקא בהקשר הזה כגר כאזרח. כי הגר בא מרקע ששם עין תחת עין זה כפשוטו. כן. ממון תחת עין זה ראוי לחברה כמו החברה הישראלית, שהיא חברה מוסרית יותר מאשר החברה של הגויים. ומה קורה אם החברה הישראלית היא נמצאת בשפל המדרגה? אתה אומר, מה יקרה אם החברה תהיה בשפל המדרגה? אז יוציאו את העיניים, אולי אפילו שני עיניים. לא, זאת אומרת, זה מה שנקרא הוראת שעה. בדין יכול, אם רואה שהעולם מידרדר, אז הוא יכול להפעיל אמצעים בלתי רגיל. אבל אם שרבו הרוצחים, אז לא עושים את גם וגם, אבל יש גם שבדין הורגים שלא מן התורה, נכון? הנה, משל, דוגמה, במלחמה, גם כן יש חוקים אחרים. לפי הרבי הזה, בעצם זה גם רמז לזה של תורה שבעל פה. מה, איפה זה רמז תורה שבעל פה? שאמרת, כגר את האזרח. כן, רמז תורה שבעל פה, נכון, נכון, נכון. פסוק כף ג' וידבר משה אל בני ישראל, ויוצאו איתם כלל אל מחוץ למחנה. וירגמו אותו אבן, ובני ישראל עשו, כאשר ציווה השם את משה. עד כאן להיום, שלום. שלום, שלום. שלום.